אדוני ראש הממשלה, היית ברור. כל התפיסה הביטחונית הישראלית ב-20 השנים האחרונות היא תפיסה שלא מבינה שאנחנו נמצאים במזרח התיכון מול חמאס. ראש הממשלה, הצהרת. וחמאס חייב להבין שהוא ישלם מחיר אימתני לכל פגיעה באזרחי ישראל. ראש הממשלה, אמרת. אסור למדינת ישראל להיכנע לאיומי הפרוטקשן של חמאס. מוג'רד מונאוור! ראש הממשלה, הבטחת. אני אטפל בחמאס. זה הזמן לקיים.